שלום לכם, שוב לילה טוב. אנחנו מתעדכנים בדקות האחרונות על דיווחים בתקשורת בארגנטינה, לפיהם בוטל משחק הכדורגל בין נבחרות ישראל וארגנטינה שאמור היה להיערך במוצאי השבת הקרובה באצטדיון טדי בירושלים. הסיבה, המחאה הפלסטינית. כתב הספורט שלנו אופר חלפון על קו הטלפון. אופר, זה סופי? זה עדיין לא סופי, הדיווחים האלה מגיעים לכאן, וגם השרה מירי רגב, שרת הספורט, שאנחנו יודעים ככה שדי הייתה בכל הנושא הזה של המשחק, היא פנתה לראש הממשלה כדי שיתערב וידבר עם נשיא ארגנטינה לשכנע את הנבחרת הארגנטינית שיגיעו למשחק. באמת בימים האחרונים בעקבות המשחק הזה שצפוי היה להיות בטדי, הפגנות מחאה פרו-פלסטיניות בברצלונה ובארגנטינה, בברצלונה מאחר והנבחרת הארגנטינית נמצאת שם במהלך כל השבוע הזה, כאשר הם קוראים לנבחרת לא להגיע לישראל. היום אנחנו שמענו ממנהל נבחרת ארגנטינה בצהריים, הוא דיבר על כך שלא צריך לערב פוליטיקה בספורט, הוא התייחס לעניין לדברים שאמר גם ג'יביל רג'וב, שצריך לסרוב את החוצה של מסי, כל מי שאוהד את מסי הוא צריך לסרוב את החוצה שלו במידה והוא מגיע לישראל, אבל הוא אמר שלפי הדברים, לפי רוח הדברים שהוא אמר, לא הייתה שום סיבה לכך ש... המשחק הזה אמור להיות מבוטל. אם כן, אנחנו רואים את זה על פי אתרים, על אתרים אמינים, כתבי ספורט שנמצאים בסביבה של נבחרת ארגנטינה, שהם מדווחים על העניין הזה. כן, אז שרת התרבות מבקשת מנתניהו להתערב. בהתאחדות לכדורגל עדיין בודקים את הדיווחים, אופר. בדיוק, כן, עדיין okay. בודקים את הדיווחים, וגם בקרב המארגנים, הם עדיין לא יודעים על כלום על הנושא הזה של הביטול, לפי חוץ okay. מה שהם אומרים לנו. עופר חלפון, כתב הספורט שלנו, תודה רבה. ועכשיו נפנה למואב ורדי, ראש תחום החוץ. לילה טוב. הפרסומים בארגנטינה, בוא עוד פעם ננסה לארגן את הפרטים, המקורות אמינים. כן, כלי תקשורת אמינים יחסית במספר, כלי תקשורת מדווחים על זה, עיתון לנסיון למשל, שנחשב אמין בטח בתחום הזה, והדיווחים הם הם כבר מדווחים על עובדה מוגמרת, שהמשחק לא התקיים. אנחנו, אין לנו אישור לזה, כי בסופו של דבר אין לנו אישור לא מדובר רשמי של ארגנטינה, ולא מדובר רשמי כאן בישראל, לא משרד החוץ, לא משרד הספורט, ולא מארגני המשחק, אבל ברור שהייתה פנייה של הארגנטינים שאומרת אנחנו רוצים לבטל את המשחק. עכשיו צריך לראות איך זה ימשיך מבחינת כל הפרוצדורות. מה שכן מעניין זה שהתקשורת מדווחת על ארגנטינאים שנמצאים בברצלונה, שהם בעיקר היוו את קבוצת הלחץ מול השחקנים, מול המשפחות, מול דעת הקהל, בהפגנות פרו-פלסטיניות, אנטי-ישראליות אם תרצי, כי הנבחרת הארגנטינית נמצאת שם עכשיו בברצלונה. כל ההקשר הוא גם עצם קיום המשחק. אני לא יודע אם הקולב של קיום המשחק בירושלים היה רק תירוץ או בהחלט איזה זרז אמיתי, אבל כן מציינים את זה בדיווחים. יש עיתון אחד שאומר המשחק היה אמור להתקיים בשכונת מלחה בירושלים, מכאן שהיו כפרים ערבים במקום בחיפה וכן הלאה. תנועת ה-BDS בדרך כלל משתמשת בדברים כאלה כקטליזטור לטיעון שהיא רוצה לעשות, יכול שזה היה גם מתקיים ללא זה. אין ספק, אנחנו רואים את התמונות בתקשורת הארגנטינית, רומי, תמונות שבהחלט מציירות את כל הדימויים שבישראל מאוד לא אוהבים לראות, אפרופו עזה, אפרופו השליטה של צהל בפלסטינים וכן הלאה. זאת אומרת, ברור פה שהרקע הוא רקע של ביקורת על המדיניות של ישראל מול הפלסטינים. זה חד כן. משמעית. זה לא קשור לשערוריית הכרטיסים או על הניסיונות של שרת תרבות ללחוץ ידיים לשחקנים או משהו כזה. לא, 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 לא. זה לגמרי לא לחץ פוליטי ציבורי על רקע המדיניות של ישראל מול הפלסטינים. אין ספק שהאירועים האחרונים בעזה, וזה כרגע לא משנה מהעובדות, מה שמשנה שבאופן שבו זה נחווה ומשתקף בתקשורת מסוכה. הבינלאומית, הוא אופן שבו ישראל מצטיירת כפועלת באופן ברוטלי, ומה שגם מן הסתם תרם לקמפיין הזה,
שלפחות לכאורה, נכון לעכשיו, נראה שמצליח, כי גם השחקנים וגם המשפחות בוחרים להביע איזשהו מסר שהם לא רוצים לבוא. מועברדי, תודה רבה לך. לילה טוב. כאמור, השרה רגב ביקשה מבנימין נתניהו, שנמצא כרגע בפריז, ליצור קשר עם נשיא ארגנטינה כדי לבטל את הביטול. אנחנו סיימנו את העדכון הזה. נזכיר לכם שאין עוד אישור רשמי לידיעה בארגנטינה בשעות האחרונות שמשחק הכדורגל, משחק הראווה בין ישראל לארגנטינה שאמור היה להיערך בשבת, אכן בוטל. אנחנו מעדכנים כל העת גם בטוויטר של כאן חדשות וכמובן ברשת ב'. לילה טוב לכם.